טוב, בואו. תמשיך כאילו זה עם אותו מקום. אוקיי, אנחנו ממשיכים פה. זה מטורף. טוב, נחזור אליכם בקרישים. תסתכלו את זה. תסתכלו את זה שם. טוב, אז הגענו לפה. כיסא תינוק. כיסא תינוק! תסתכלו את זה פה למטה. טוב, נחזור אליכם בקרישים, אני אומר את זה ב1000 פעם. תסתכלו את זה. תסתכלו איזה צלול זה. תסתכלו את הצלול הזה, יואו. אני רוצה להפיל את הטלפון. אחד של קרישים ונראה לי אחד של חתולי ים. יואו. כמו שאומרים באנגלית. חתולי ים. סטינגריי. באמת. חתולי ים וקרישים. איך אומרים באנגלית? תסתכלו את זה. תסתכלו אני חושב שאפשר שם. גם להגיד. תסתכלו. אנחנו נעלה את זה ליוטיוב, אז תגידו לי בתגובות מה זה הדגל הזה. לא ארצות הברית הזה, הדבר הזה. כן. וזה נראה לי שאתה תמיס. וואו, אני ממש לא יודע מה זה. תגידו לי בתגובות מה זה. אני לא יודע סתם. תראו, נוני תקרא מה כתוב פה על החתול ים. חתול ים. חתולי ים אינם קרובים למשפחה של קרישים מאחר והם משתייכים למשפחת דגי הסחוס ארסיים בבסיס הזנב המיודעים להגנה מפני טורפים. עוד מעט גם נהיה בתלת מימד, זה לא נראה לי שנצליח לצלם. ננסה. יואו! יואו, אתם רואים את זה? אתם רואים את הדבר השוחה שם? חתול ים. הנה, אתם רואים את זה? חתול ים. אתם רואים את הדבר הזה? זה חתול ים, זה באמצע. הדג הזה עדיין שוחה מאחוריו. כן, תמיד גם קודם, אתם רואים את הדג הענקיסטי הזה, הוא שוחה מאחוריו, זה כאילו אבא שלו. טוב, אתם רואים את זה, את המערה הזאת, זה כאן נראה לי, בואו נרד. הנה, מערת הסטינגריי. זה של החתולי ים. זה מערת של חתולי ים, אחרי זה נהיה בקרישים. כן. יואו, תסתכלו את זה! כן, המרוחות אולי ים. זה ענקי! יואו! יואו! יואו, מה זה הגודל הפסיכי הזה? בואו נראה מה זה. יואו, תסתכלו. תסתכלו את זה. תסתכלו את הצו הזה. יואו, חתול! יואו! חתול ים ענקי. אומייגאד. יואו! תסתכלו את הזנב. הזנב הוא כמו דג חרב. אפילו יותר ארוך. אומייגאד. זה נראה כאילו זה מים בלי מכסה. נכון. מה זה הדגים האלה? יואו. רגע, בטח יש פה איזה משהו מיוחד שאנחנו לא שמים לב אליו. לא, שתי דגים כאלה. אולי העבדים האלה מאוד מאוד יקרות. יש כאן חושך. הנה, יש כאן, אבל אתם לא רואים כלום. גם אני לא רואה אפילו. יואו. תסתכלו את זה. תסתכלו את הדבר הענקיסטי הזה. תסתכלו את הצו, תסתכלו. יואו. תסתכלו את הצו הזה. יואו, יאללה. אומייגאד, חתול ים. יואו, חתול ים. נכון, ראיתי. הזנב שלו, בבסיס של הזנב שלו, יש דברים ארסיים. לא, זה חשוב. צו. צו. קורא. רגע לבן. עוד אחד, עוד צו למטה. מה זה הדבר הזה כאן? נכון. יואו, סבא נקיסטי. יואו, תראו. יואו! ותראו את הסבא נקיסטי שם, ודגים באדמה. הדגים העצומים באים אלינו. איך, זה כאן ריח של דגים. זה ריח מדהים. תראו, הדגים... לא, זה ריח מדהים. האמת שבא לי לאכול במסעדת דגים אחר כך. תסתכלו את הדג הזה. תראו, יש איזה חתול על הרצפה עצום. יואו! הם שניים, אחד מעל השני. יואו. אתם רואים שם? נכון. יואו. תסתכלו את זה. תראו לזה שבא אלינו. הנה, יואו! והנה, תראה עוד, יותר קרוב. תסתכלו אותו.
תראו את הדגים הענקיים האלה, יואו. טוב, נחזור אליכם בכרישים, אם יהיה משהו מגניב אז נראה לכם. זה משהו מגניב, לפחות דגי טונה. טוב, סוף סוף יצאנו מפה. יואו, תסתכלו מה זה. זה לא הכרישים, אבל... ראינו כאן מישהו שמאכילה דגים. ב-11:30. מה השעה? לא פה. לא, כי ראיתי אותה נכנסת עם... טוב, עכשיו אני הולך לכרישים, בואו נראה. תקלו את זה פה, יואו. תקלו את זה צלול. מסתכלים עלינו, תראו. תראה את זה, איך הוא מסתכל עלינו. מסתכלים עלינו. יואו, מה זה? זה חדק. תסתכלו מה כתוב פה. יואו. ראית את הזנב שלו? אפשר לראות פה והם יסבירו. בואו נשים... וואי, אם נשים על ערבית עברית. אוקיי, בואו נקשיב. יש פה על כל דג. נגיד, מה הדג שהכי מעניין אותנו? יש פה איזה דג מטורף כזה שנקרא טואסון סהרוני. בואו נראה מה הוא אומר עליו. זה לא נראה לי עושה קול, זה רק מסביר על הדג. גניב. יש הדרכה והאכלת כרישים על ידי צוללן. יואו. אז יותר בכרישים ונחכה גם עד עוד רבע שעה. כתוב פה עולם הכרישים, לא בטוח שאתם רואים. תסתכלו כאן את הים. וואו. תסתכלו. זהירות, צבים נושכים. יואו. נוני לזרוק אותך למים? כניסה. אתם לא רואים שכתוב שם, אבל כתוב שם כניסה לעולם הכרישים. אתם לא כתוב שם כניסה לעולם הכרישים, כתוב כניסה. כניסה. כלו. יואו. כלו. הנה, כריש. יש כאן כריש. הנה, רואים את זה? זה כרישים. הנה, רואים את זה שם? זה כריש. כריש הזה הורים הראש פטיש. יואו, כריש פטיש. איזה מגניב. חתול ים. היה שם כריש פטיש. תראה את זה. תסתכלו את זה. תראה את החתול ים הזה, איזה צבע יש לו. תסתכלו את החתול ים. נועם, תראה את החתול ים הזה. תראה, יש לו נקודות. יואו. תראו את הזנב ארוך, תראו, לא נגמר הזנב. מה זה? יואו, כריש. מה זה? פתוח. הייתם שמים את היד בפה של הכריש? לא. תסתכלו את הכריש הזה. תסתכלו את הכריש תינוק הזה, איזה חמוד. יואו, תסתכלו את זה חמוד. יואו, תינוק? יואו, יש תינוק. עדיין לא הייתי שם יד בפה שלו. אגב, אתם רואים שאנשים יושבים פה? אתם יודעים למה הם יושבים? הם מחכים להאכלה, תופסים מקום. מי יושב? תשבו גם אתם. אנחנו נשב פה, אנחנו מחכים להאכלה של הכרישים עוד כמה דקות. נחזור אליכם, שיהיה האכלה, אם נראה איזה משהו מטורף, נגיד לכם. ביי. תסתכלו איזה קרוב, חברים, תסתכלו, כריש פטיש. אתם רואים את זה? כריש פטיש. תסתכלו. יואו. תסתכלו את האף שלו למעלה. תסתכלו, הנה, למעלה, נוני, למעלה. תסתכלו את החתול ים. משחק של כריש פטיש. תסתכלו אותו. יואו. יואו, תסתכל את הכריש. וואו. עכשיו הוא נושם. תסתכלו את החור הזה שיש לו. את הזנב הזה. זהו נושם, אתה רואה איזה הזימים שלו. זה לא למטה? כן. מתחת לכנף? כמו לכריש, יואו. תסתכלו, הזנב שלו לא נגמר. כריש פטיש.
אומרים, זה מוזר שזה לא אוכלים את הדגים, הכרישים לא אוכלים את הדגים הקטנים. עוד מעט תהיה הסברה והאכלה כאן ותקשיב, ולא נעצור שם. תסתכלו. כן. עכשיו אנחנו באים איך מאכילים את הכרישים, בואו נראה. יואו, כמו סתם טלוויזיה כזאת. הם לא שווים כלום. יואו, תסתכלו את האף שלו. סרט אימה טוב, שכולם כזה פה, פתאום מתחיל סדק לאט לאט גדל, כולם מתחילים לנסות לברוח ואז הכל נשפך עם הכרישים, אנחנו מתחילים לאכול. אבל כל השטויות המתוקות חפפים לך הרבה, בבקשה להכניס למדיקים. חברים, עוד מעט מאכילים פה והסבירו הכל. לא יודע אם תשמעו או לא, אבל לא תדק הקטן וחמודי הייתי. סתכלו אותו. סתכלו את זה. כריש פטיש. תסתכלו. חתול ים הזה ישן שם ולא זז. כריש. יואו, זה חמוד. יואו! מה זה? הנה, הם אמרו שעוד 3 דקות מתחילים האכלה ויסבירו הכל. עכשיו, כדי שכולם יצליחו לראות גם מי שנכנס עכשיו. כריש פטיש וכריש. לשבת, ככה לא תזכירו לאף אחד שיהיה מאחוריכם. יואו. איזה דג המוזר הזה, תסתכלו את הפה שלו. יואו. וואו, היה לידי. יואו, מה זה? ממש לידי. תראו את הכריש הענקי הזה שם. כן, תראו את הכריש הענקיסטי הזה. זה כריש פטיש שם. יואו! אני לא מאמין. תראו את הכריש הענקיסטי הזה שם. יואו, איזה דג ענקי. תסתכלו את הפסים שלו, הפסים. יואו! כמה כרישים, כריש פטיש. כריש פטיש. Before we begin, someone who needs English translation, please raise your hand if you need English translation. You over there need it? צריכים תרגום לאנגלית. תסתכלו את הדג הזה עם הפסים. זה ממש מקרב, שממש יראו אותו, את הפסים שלו. תסתכלו. יואו! זה כאילו מטפס. תראה. את האף שלו. אז מוכנים להתחיל? מוכנים להתחיל, מוכנים להתחיל ברור. ובואו נתחיל. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לבריכת הכרישים שלנו. השם שלי זה אלין, אני חלק מצוות ההדרכה שכאן בפארק. 2 הצוללים שעכשיו הצטרפו אלינו, אלו בועז וערן, ותכף אנחנו גם ננופף להם לשלום. צוללנים. יש כאן צוללנים. יאכלו
אותם הכרישים, סתם. אז בואו נתחיל ולהכיר את הכרישים הנפלאים שלנו. להכיר את הכרישים. מכירים את הכרישים, היא אמרה. 10 כרישים כאן איתנו. 10 סוגי כרישים. 10 כרישים, 10. אלו בעצם כרישי הפטישנקה חרטום. ממש מיוחדים, 2 כרישות פטישות. השמות שלהם זה מלח ופלפל. אלה שיש להם את העיניים בצדדים, שמתם לב, בצדדים של הפטיש. פחמות 360 מעלות, למעלה ולמטה. והנה מלח היפהפייה שלנו, שלום. שלום לבועז. בועז. קוראים לו בועז, לצוללה הזה קוראים בועז. הוא רואה אתכם מצוין. גם הכרישים שלנו. המין השני של הכרישים זה הסנפירטנים, כמו הכריש האור הבאים שעכשיו סופר שם למטה. אלו בעצם כרישים עם סנפיר גם ממש גדול ביחס לגוף שלהם. תסתכלו רק על הסנפיר של החמוד הזה שכאן. אתם רואים שהסנפיר מאוד גדול ביחס לגוף שלו. הנה עוד סנפירטנים, כל האפורים הבהירים יחסית. המין השלישי שיש לנו כאן, אלו כרישי השונית שחורי הסנפיר. איפה אתם רוצים להראות את עצמכם? לא משתפים פעולה עם ההדרכה. איך כשהם יבואו להצביע לכם עליהם, אבל הם בעצם הכרישים הכי קטנים שאתם תראו כאן בבריכה, ובקצה הסנפיר שלהם כתם שחור. הם אולי יראו לכם כאן ממש קטנים, אבל תדעו שהם יכולים להגיע ל1.80 מטר. אז הם יהיו אפילו יותר גבוהים מ1.80 מטר. והמין האחרון 1.80 מטר. הכרישים האלה יכולים להגיע ל1.80 מטר, מטורף. אנחנו בפארק קוראים צ'יקו, קוראים לו צ'יקו. הוא בן בערך 50. גיל ממש מרשים לכרישים. חוץ מכרישים, יש פה עוד שני בעלי חיים די מוזרים. יש פה שטיח מעופף, זנב ארוך. מי מהילדים יודע מה זה? חתול ים! מעולים, חתול ים, תשובות נכונות? הנה הוא התעורר, החתול ים שהיה פה התעורר. הנה הוא. ילדים פה יודעים הכל, אני לא צריכה להיות למה. אז יש כאן באמת חתול ים אחד, קוראים לו חבור. קוראים לו חבור. יש פה עטלפת ים אחת, קוראים לה אמיגה. איפה עטלפת ים? בנות על הגב שלה, החתול ים הזה, חברים, החתול ים הזה עם הנקודות זה לא חתול ים, זה עטלפת ים. הפה נמצא על הבטן שלו, ממש על הבטן. ככה הוא עובר על הקרקעית של הים או הבריכה, וכמו שוי מבט, זה עטלף. שהוא רוצה לאכול ישר מהקרקעית. אבל הנה עטלפת ים משתפת פעולה עם ההדרכה. אצל אמיגה, העיניים והפה ממש בקדמת הגוף, ממש מקדימה, יש לה אף ארוך כזה. אז היא שוחה למעלה ולמעלה בכל מיני עומקים של הים והבריכה, בזמן שחבור יהיה בעיקר על הקרקעית וינשנש שלושה בכיף מהקרקעית. כאן אצלנו בבריכה חבור ואמיגה הם מאוד נחמדים וידידותיים. הם מגיעים לצוללים שלנו, לקבל מהם חיבה, אהבה, ואפילו את האוכל ישר מתחת היד שלהם. אבל חשוב לי שתדעו משהו, בטבע דבר לא יכול לקרות. הם יכולים להיות בעלי חיים מאוד מסוכנים. וזה בעצם כי בבסיס של הזנב שלהם מאוד מסוכנים. הוא בין הגוף לזנב. אגב, חשוב, תראו, הנה צ'יקו שם למעלה, הכריש המבוגר. הנה, הוא חוזר לישון. מבוגר שלנו. בואו נחזור לחתולים ולעטלפים. בין הגוף לבין הזנב יש להם בין קוץ ל4 קוצים ארסיים. ארסיים. חיות מאוד ארסיים. קוץ כזה יכול לשתק כריש גדול ממש כמו צ'יקו. קוץ אחד כזה יכול לשתק כריש ממש גדול. את היציבים היפהפיים האלה בטבע, בבקשה תעריכו אותם עם העיניים שלכם בלבד. הם לא בעלי חיים אגרסיביים בכלל.
אבל אם ירגישו מאוימים, הם לא יעשו לעשות כל מה שהם יכולים כדי להגן על עצמם. חוץ מכל הכרישים, דקטיה וחתוליה, יש כאן גם מלא דגים יפים וצבעוניים. איך זה הגיוני שהכרישים שלנו מחכים בסבלנות לארוחת הבוקר ולא אוכלים את כל הדגים שאיתם בבריכה? יש לנו שני הסברים די פשוטים לזה. הנה, עכשיו הם אומרים למה הכרישים לא אוכלים את הבריכה. הם לא אכלנים כאלה גדולים, הם אוכלים בערך פעם בשבוע. הנה, ראיתם? הטלף אכל דג. ראיתם את זה? הטלף שם אכל דג. הטלף ים אכל שם דג. אבל אצלנו בבריכה הכרישים מפונקים. הם מקבלים אוכל כל יום, פעמיים ביום. אז הם מאוד שבעים ושאר הדגים. פעמיים ביום מאכילים אותם. מאוד מפונקים, אה? כרישים נחשבים בטבע סוג של פילטר ביולוגי של הים. יש שקוראים להם סניטרים של הטבע. וכך שהם בעצם אוכלים בעיקר, תשימו לב, בעלי חיים חולים, פצועים, גוססים או מתים. בזה שהם אוכלים אותם, הם מנקים את הים ממחלות ומזיהומים. אבל בבריכה שלנו, הדגים לחלוטין בריאים, אז אין להם שום סיבה לתקוף אותם. מה לגבי הצוללים שלנו, רן ובועז? הם נראים נורא נינוחים בבריכה מלאה בכרישים. נראה לי שהרבה פה ראו סרטים כמו מלטאות, תוכניות טלוויזיה, שבהם כרישים נראים לנו טורפי אדם אכזריים. אבל היום נשבור את המיתוס הזה, כי כרישים לא אוכלים בני אדם. אנחנו לא חלק משרשרת המזון הטבעית שלהם, כי הם אוכלים בעלי חיים ימיים, בעלי חיים שחיים בים, ואנחנו לא אוכלים אותנו. אל תדאגו, אם אתם רואים כריש, אל תדאגו, כרישים לא אוכלים בני אדם. אנחנו רואים בחדשות, ברנו את המיתוס. זה קורה בעיקר משהו שנקרא טעות בזיהוי מצידו של הכריש. ובואו נסביר איך זה קורה. כשבעל חיים ימי כלשהו משחנה או משפריץ מים, הוא סוכן נורא מוזר. ככה הכריש מסתכל למעלה ומזהה את הטרף שלו. כרישים מתים על טרף קל, וזה בעצם האוכל האהוב עליהם. אבל מה קורה איתנו עם בני אדם? גם אנחנו הרי שוחים למעלה, נכון? למעלה על פני הים, והתנועה של הידיים והרגליים שלנו. אתם יודעים למה אנחנו פה? אנחנו במלון באילת. זה למה לא עשיתי כמה ימים סרטונים. והנה נעשה לכם סרטון של יום אחד של אילת. היום נחזור. אולי גם אחרי זה נעשה סרטון קצר בים. מספר תקופות הכריש הוא מזערי, רק 5 בשנה בכל העולם. זה מספר קטן. מה 5 בשנה בכל העולם? זה מטורף, זה ממש קצת. ותראו שהם לא כל כך מסוכנים לנו כמו שאנחנו נוטים לחשוב. אבל דווקא אנחנו, בני האדם, מאוד מסוכנים לכרישים. כי לצערי הרב, שלום גיבל, אנחנו צדים והורגים מיליונים של כרישים בשנה, וככה בעצם אנחנו גורמים להם לסכנת הכחדה חמורה מאוד. אז חשוב מאוד שנשמור על הים שלנו. סכנת הכחדה לכרישים. אם אתם עושים את זה, אל תעשו. מה יש שם דג מת? שם דג מת. הכרישים הם בעל החיים שם דג מת. מגניבים. הנה, אתם רואים את זה? זה דג מת. ואפילו קוראים להם כריש. יש לכך כמה סיבות, אנחנו לא נספר אתם רואים את זה? זה דג מת. ואז תצטרכו לדעתי עד הערב, אבל אני אספר לכם כמה דברים קטנים. אתם יודעים שלכרישים אין עצם אחת בגוף שלהם? לכרישים אין עצמות. לכרישים אין עצמות בכלל, לכרישים. סחוס, מה שיש לנו באף ובאוזניים. תמששו רגע את האוזן, נכון? היא ממש קשה? תמששו את האוזן גם בסרטון. בעלי חיים מאוד חזקים וגמישים בזכות זה. חוש הראייה של הכריש הוא מדהים. חוש הראייה של הכריש הוא מדהים. וגם חוש הריח שלהם לא פראייר בכלל.
יכולים להריח טיפת דם אחת במרחק של קילומטרים רבים. מה? טיפת דם אחת ממרחק של קילומטר. קילומטרים. יש בין 3 ל-18 שורות של שיניים. שורות. וכשקרישים נוקסים בטרף שלהם, אין להם סכין ומזלג, נכון? לחתוך את האוכל. אז הם מנהלים את הראש שלהם ממש חזק, מצד לצד, וככה הם עושים בדיחות. כמה שיניים יכולות ליפול להם כשהם עושים את הדבר הזה, אבל אל תדאגו לכריש. תוך כמה שעות, עד כמה ימים, שיניים מהשורות האחוריות שם דג מת, אוכלו אותו. קדימה ומחליפות את אלה שנפלו. לכרישים יש עוד המון פתרונות מגניבים ומטורפים, אבל אני אסיים בחיסרון אחד שלהם. כרישי מים פתוחים, כמו צ'יקו שלנו, כמו הסנפים קטנים, כמו כרישות הפטיש המגניבות, לעולם, כל ימי חייהם לא יוכלו לעצור את התנועה שלהם, ואפילו לא לרגע אחד. כל החיים הם חייבים לשחות כל הזמן, וזה בעצם כדי לנשום. בואו נראה את זה קורה. אתם רואים שהם שוחים עם הפה שלהם קצת פתוח? כן, הקרישים שוחים פתוח עם פה. מכניסים מים לתוך הפה שלהם. מכניסים מים לתוך הפה. יש משהו מאוד חשוב, וזה חמצן. הנה, הצוללן מאכיל פה אותם. חמצן מהאוויר. מאכיל פה את מי שחי בים, הופה, הנה רן הגיע להפריע לנו. אוי, וגם בועז. להפריע. רן מגיע להפריע לנו. מצחיק מאוד. אני עדיין חופרת. תכף מסיימת, אבל בינתיים אני חופרת. תכף אתם. סבלנות. הנה, כבר משעמם להם, כבר זהו. משעמם להם. קשה להם שאני חופרת. אבל בואו נסיים, זה מגניב. אז הם שוחים עם פה קצת פתוח, מכניסים מים בתוך הפה שלהם, שם יש חמצן. כל עוד הם שוחים, יש מים חדשים בתוך הפה, והם יכולים להמשיך לנשום. כשהם עוצרים, הם מסתכנים בטביעה ואפילו מוות, אפילו במוות. עכשיו בואו נקרא את הצערים שלנו. בואו. הנה, הם מתחבאים לי. בואו. הנה, זהו, איבדנו אותו. יאללה. מאבדים ריכוז כמו כריש. תודה רבה לכולם על ההקשבה. מיד בועז יצטרף אלינו. הנה הוא מצטרף. ראיתם פעם באדם כזה ספיידר צולל? העבודה הכי טובה בעולם יש להם. אתם מוזמנים לבוא, להצטלם איתם, ואני נשארת כאן, לענות לכם על כל שאלה, שיהיה לכם בילוי מהנה בפעם. בילוי מעניין. חברים, זה נגמר, עוד מעט נמשיך. זהו, נגמר. האוכל של הכרישים ממש על הקרקעית, הצוללים פיזרו אותו בעדינות. טוב, חברים, נחזור אליכם עוד מעט. טוב, אז חברים, עכשיו אנחנו יוצאים מהמקום הזה עם הכרישים. וואו, זה היה מטורף. טוב, אז חברים, זה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם. יאללה, ביי.